אהבתי אותך כמו שביקשת, וטליתי מנורות על ראשי השקרים. הייתי אחותך הרעה, עמך החורגת, בתך הסוררת. פתחתי את כל הבקבוקים ולא סגרתי את השפופרת. הייתי כל מה ששנאת, ואהבת את שערי שאף אחד מחבריך בו לא ייגע. ובנית לי מדף, ולא חשבתי עליך. ולא העפתי אליך מבט. בחוץ חתולים לחשו בשמי, וירדתי אליהם להיעלם בין גלגלי מכוניות. באפלת הבוקר צרחתי את שמך, והתחננתי שלא תעזוב. ולא עזבת, אבל הצבת תנאים, אסרת עליי להיות לאחרים, ולא הייתי לאיש מלבדך. על המדף הנחתי ספר, בו כתבתי את שמך, ונתת לי ילדה, והייתי רק שלה, ולא הנחת לי להרים את ראשי בגאווה יהירה, דאגת לצניעותי, ולא האשמת איש מלבדי. ובערב השבת לא הדלקתי נרות, אך תפילות בית הכנסת פלשו על חדרנו. עצמתי את עיניי ותרגלתי נשימות שהעיפו אותי הרחק מביתנו. נחתי על אדמתך הרועדת, והתחננתי שלא תעזוב אותי ולא עזבת. והתחננתי שתעזוב אותי ולא עזבת.